אשר קידש לנו מצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. עכשיו, תגיד. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. עכשיו תגיד. אמן. הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל התשועות ועל הנפלאות שעשית לאבותינו על ידי כהניך הקדושים בכל 8 ימי חנוכה. הנרות הללו קודש הם ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד. נכון. כדי להודות לשמך על ניסיך ונפלאותיך וישועותיך. זהו, עכשיו אתה יכול להגיד עוד פעם. אמן. יופי. מה עשו ישועתי. כל הכבוד. That's it. עוד אחד. Morgen bin ich. מחר. Machen wir morgen noch eine an?